אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, הוא יברך את חיילי צבא הגנה על משמר ארצנו בערי אלוהינו מגבול הלבנון ביד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה יציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם יעבר שוננו תחתיהם מיתרם בכתר ישוע ומתרת ניצחון ניקוים בהם הקטור וקויים מהם